Present. שלום וברכה, אנחנו רוצים ללמוד היום את הפיוטים של פסח, מערוביס ושחריס. אז יש לנו פה את הפיוטים מול העיניים על המסך. הפיוטים מתוך הפירוש שפתי רעיונות של הרב משה יהודה רוזנווסר, נמצא בשנת תשפ"ג, לקראת הפסח. אנחנו נתחיל מהמערוביס, נעבור ליועצר, אופן, זולס, גאולה, כל מה שצריך. אז נתחיל מהמערוביס. ליל שימורים. כל המערוביס הזה מתחיל בליל שימורים, חוץ טוב, זה בעצם הפעם הראשונה שאנחנו מסבירים על מערוביס, אז ניתן כמה מילים. מערוביס זה בעצם פיוט קצר בסוף כל ברכה, בסוף ברכת המעריב הרובים, בסוף עם ישראל, ולפני בשמחה רבה ואמרו כולם, מה שאנחנו רואים פה, השם לא יכול לבועד, גואל ישראל והשכיבנו. לכל מערוביס יש פיוט ארוך, זאת אומרת, זה בנוי מפיוטים קצרים של ארבע קטעים בכל, 4 חרוזים בכל, אה, בכל פיוט. בנכונו שירו תמיד יש פיוט ארוך, האורך שלו לא קבוע, יש כאלה יותר ארוכים, יש כאלה יותר קצרים, ועל פי רוב זה בנוי על סדר א' ב', שזה אומר שיש בפיוט של המאירי והרובים, יש א', ב', ליל שימורים, אותו אל חצה, בחצות לילה, גיבור, דוד, זה הכל לפי סדר א' ב', ואז באב הסולום יש ה' ו' ז' ח'. פה הפיוט ארוך בפסח הוא גם לפי סדר א' ב' בעצמו, כל שורה מא' ב'. א' ב' ג' ד', כן, פסח אכלו פחוזים, כל שורה מתחילה בפסח וממשיכה עם אות אחת מאלף ב' עד ת', פסח תוקן, ופה יש גם פסח, זה המשך של הפיוט הזה, זה לא חלק מהסדרה של ליל שימורים, כן, הכל בו זה ת', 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 שין, לא יודע בדיוק, נראה אולי בהמשך מה החתימה שלו, אקרוסטיכון, סליחה. אז זהו, ואז יש לנו את הפיוט של אחרי זה, של השם ימלוך, שזה סמך עין פי צדיק, קוף ריש, ושין ותף, השניים האחרונים מתחילים ביחד. יש לפעמים פיוט אחרי זה שנקרא ביקור, שזה אולי בגלל שהפיוט של שבועס, יום שני של שבועס, במעברית אומרים ביקור, זאת אומרת משהו על הביקורים שמביאים, בגלל זה קראו לכל הפיוטים האלה ביקורים. בדרך כלל זה פיוטים שבנויים על 6 חלקים שש חרוזים בכל בית. זה הפיוט שלנו, למשל, הוא מסודר על סדר א' ב', אזכרו ב', ג', ד', ה', ו', רואים? זה 6. אחר כך עוד פעם, ז', ח', ט', י', כ', ל', כל פעם זה 6. זה תמיד המבנה של הביקור. וזהו, זה המערוביס. ואנחנו מתחילים מההתחלה, כמו שאמרנו, כל המתחילים בליל שימורים. ליל שימורים, אותו אל חצה. הקדוש ברוך הוא חצה וחילק את הלילה הזה, ליל השימורים, ליל פסח. בחצות לילה בתוך מצרים כי יצא. זאת אומרת, הוא חילק את הלילה לשניים בדיוק, שבאותו חצי שבין החצי הראשון של הלילה לחצי השני, הייתה מכת בכורות. גיבור על אדום יחצנו כחצה, הקדוש ברוך הוא יכה את אדום. כן, יש פה צנזור בהרבה מחזורים, ברוב המחזורים יש צנזור פה, גיבור על קמה או משהו כזה, או יוון, או לא יודע, סתם, לא, על קמה בעיקר. אז על אדום יחצנו כחצה, אותו דבר כמו שהיה במצרים, ככה יהיה אצלנו, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בחצי הלילה, דוד מעריב ערב ונזמרנו בנפש חפצה.
פיוט שני, ליל שימורים הוא זה הלילה. אני לא מסביר את מה שכבר מובן מאליו. ויתדו אל, הקדוש ברוך הוא הזמין אותו ויתד אותו בעומר באמירה של בחצות הלילה. כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, בחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים ומת כל בכור. זה אשר הוא לא יום ולא לילה. זה הכוונה, זה כינוי לקדוש ברוך הוא, מלשון זה אלי וענווהו, שהוא לא יום ולא לילה, זאת אומרת, לא, מלשון כן, שייך לו היום והלילה, חוק אהבתו יזכור, את האהבה שלו הוא יזכור לניני חלק לילה. הוא יזכור את אהבתו לניני אברהם אבינו, לצאצאי אברהם אבינו, שחלק עליהם לילה, ויחלק עליהם לילה ויקם. ראיתי שיש גורסים לניני חולוק לילה, שזה כינוי ליעקב אבינו. אולי זה גם וגם, בכל אופן בפירוש פה הוא לא מביא את זה. אמ, יעקב אבינו הרי אומר, אנוכי עשיו איש שעיר ואנוכי איש חלק. הפיוט הבא, פסח אכלו פחוזים. עם ישראל אכלו את הפסח בחיפזון, ונפלאות חוזים. אתם רואים דברים נפלאים בימי חג פסח. בעצם כל הפיוט הזה של פסח אכלו פחוזים, הוא בנוי על חרוז אחד על יציאת מצרים, חרוז אחד על הגאולה העתידה. אני רק שנייה אחת רוצה לראות. הרבה מהפיוט הזה, זה לא רק הפסח אכלו פרוזים, ראינו גם החלק הראשון של הפיוט, גיבור על אדום, וגם החלק השני, חוק אהבתו יזכור, וגם בחלק השלישי, הרבה מהפיוט הזה בעצם מדבר על הגאולה העתידה שתהיה בפסח. אז לכן, גם פה אנחנו מדברים חרוז אחד על ליל הסדר, על יציאת מצרים, חרוז אחד על הגאולה העתידה. פסח באנו לשמור לדורות, פנה לנו לאורות. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשמור את החג הפסח לדורות, ויהי רצון שתפנה לנו ולהורות, להראות לנו נפלאות כימי חג פסח, כמו שעשית לנו בפסח. פסח גזר עינוי אמונים. הקדוש ברוך הוא גזר עלינו עינוי, ועינו אותו 400 שנה, 400 נמנים, בימי חג פסח. פסח דת שבועים ימלא, וגם לעתיד לבוא, אז כתוב בדניאל, אולי נפתח, כדי שיהיה לנו לפעמים דברים, אם נצטרך. נשים את זה בצד. בפסח הקדוש ברוך הוא גזר לענות 400 שנה, סליחה, פסח דת שבועים ימלא, זה בדניאל שקדוש ברוך הוא אמר לו שהקץ יבוא אחרי שבועים 70. אני לא רואה את זה כרגע, אבל זה כתוב בדניאל ככה, שדת שבועים ימלא, אז ייגמרו השבועים 70, שאז יגיע המשיח, ויום נקם יגלה, אז יגיע יום הנקמה באומות של הגאולה, כימי חג פסח. פסח הרג בכור חם, אז הוא הרג בכורי מצרים, מצרים זה בן חם, ובן בכורו ריחם, בימי חג פסח. פסח וועד, זאת אומרת זהו זמן לשפוט מרשיעים, לשפוט את הגויים, ועלו מושיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו. אז זה בעצם בנוי לפסוק הזה. לשפוט מרשיעים, זה לשפוט את הר עשיו, ולעלות לציון מושיעים, ועלו מושיעים בהר ציון. והמושיעים האלו בעצם עולים כדי לשפוט את הר עשיו. פסח, זמר בנוף, נוף זה מצרים. כתוב, כתוב בכמה מקומות בנביא, נוף, שזה משהו במצרים. אז זמר במצרים היה בזמן פסח, לגאול בני איתן. מי זה איתן? משכיל איתן האזרחי, בתהילים פ"ט, זה הכוונה לאברהם אבינו. בכלל כל האבות נקראים איתנים, ולכן קוראים לחודש תשרי ירח האיתנים, בגלל שבו נולדו האבות האיתנים, לפי מאן דאמר אחד בגמרא בראש השונה. פסח חרב חדה על אדום, ביד צח ואדום, בידו של הקדוש ברוך הוא, ימי חג פסח. פסח טביחת ניני כוש, אז נהרגו ילדי כוש. מי זה כוש? זה גם מצרים, נכון? בכורי מצרים. בני חם, כוש, מצרים, פוט וכנען. אז הוא קורא למצרים פה כוש. להוציא עמו ברכוש. אחרי כן יצאו ברכוש גדול, בימי חג פסח.
פסח ידידות כאן שדודה, יהי רצון שבפסח הידידות של הקן זה בית המקדש, אני חושב, ששדדו אותם הגויים, כנס אום נדודה, לאסוף את עם ישראל הנודדים, כימי חג פסח. פסח כרת לשמו מיסים, הוא כרת, הכרית את המצרים, שנאמר עליהם, וישימו עליו שרי מיסים, והוציא עמו בניסים, בימי חג פסח. וגם לעתיד לבוא, פסח לוחצינו ילחץ, את אלו שלוחצים עלינו, הוא ילחץ אותם, וירפאנו ממחץ, כימי חג פסח. פסח מילא המון הריקה, הוא מילא את, נתמלאה שעתם של המוני המצרים הריקים. בישעיהו למד, מכנה את מצרים הבל וריק. ישעיהו למד זין, ומצרים הבל וריק יעזור. אז בפסח הוא התמלא שעתם של המון הריקים, והסיע גפן סורקה, כמו שכתוב, גפן ממצרים תסיע, בתהילים פ', וגפן סורקה גם כן נקרא בישעיהו ו', קוראים לעם ישראל, לא ו', ישעיהו ו'. שיר ענה לידידי, שירה דודי לכרמו, ויתאר סורק. ואתה, הנה, אז מה זה הכרם השם צבאות בית ישראל? אז הגפן סורקה, הוא הסיע אותה בימי חג פסח. פסח נגינות צר ישפיל, הקדוש ברוך הוא ישפיל את נגינתם של הצוררים, ויש גורסים, הוא גורס בספר נגידות צר ישפיל, שזה מלכותם מלשון נגיד, שר ונגיד. נגידות צר ישפיל, וגיל עמו, שמחת עמו יכפיל, כימי חג פסח. פסח סיגר זדים לדבר, הוא הרג את בכורי מצרים בדבר, וריפא עמו משבר, כימי חג פסח. פסח עבור כל גוי שמור, הליל הסדר שמור לדורות, כל גוי, לכל הצוררים, ונקם עמו כאמור, ואז הוא ינקום את נקמת עמו ישראל, כמו שהוא הבטיח, ימי חג פסח. פסח פיחד בתי מצרים, ובן בעינוי נוצרים. הוא הפחיד את בתי המצרים, והסתכל על צערם של נוצרים, נוצרים כוונה לשומרים, שומרי המצוות. זה כוונה לעם ישראל ששמרו את מצוות הפסח. פסח, צפירת צר לעלוקה, צפירה זה מלכות. כמו שכתוב, ויאמר יהיה השם לעטרת צבי ולצפירת תפארה, זה כתר מלכות. אז צפירת צר לעלוקה. המלכות של הצוררים האדום, וגם שזה נופל הלשון שהצפיר והשעיר בדניאל, אז זה הצפירה, מלשון הצפיר, אז הם ילכו לגיהינום. זה כתוב במשלי, לעלוקה שתי בנות, הב הב, והגמרא בעבודת זוהר כותבת שהכוונה, זה משלי למד פסוק ט"ו, הכוונה לכל שתי בנות שצועקות מגיהינום, ואחת מהן זה הרשות, שהם צועקים כל הזמן הב הב, צועקים תביא זה, אז הם בסוף הגיעו לגיהינום, ויצעקו שם מרוב צערם. אז כנס אום חקוקה, תכנס את האום שהיא חקוקה על כפו של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, אין על כפיים חכותיך, חומותייך ושערייך נגדי תמיד. פסח קשר לצער עבדה, הקדוש ברוך הוא קשר וסידר למצרים שהם יעבדו, וגאל ידידים מעבודה, את ידידיו, את עם ישראל, הוא גאל מעבודת פרך. פסח רמים זדים תהרס, תהרוס את הרשעים, ורעייתך תארס, זאת אומרת, מלשון אירוסין, כימי חג פסח.
פסח שת שם בכל בית יללה, בצאתו בחצות ליל, בימי חג פסח. פסח תוקן והורחק לאות, זה יהיה אות ולסימן, להראינו בו נפלאות. לעתיד לבוא גם נראה נפלאות כימי חג פסח. פסח, זה בנוי קצת על מה שכתוב, כימי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. אז זה אסור, בימי חג פסח, כימי חג פסח. פסח, תהילה לשם שוכן שחקים, תהילה לקדוש ברוך הוא, תוקפו וחוזקו יביעו, יאמרו קרובים ורחוקים. מי זה הקרובים? כל באי עולם. תוקף כבודו בים מחוקקים, התפרסם ונקבע, נהיה קבוע וחקוק על כוחו וכבודו של הקדוש ברוך הוא, שיר ותושבחות, בני ישראל שרו, משוררים ומשחקים. פיוט הבא, ליל שימורים סימנו לעתיד לבוא. אז הליל שימורים הזה זה סימן לעתיד לבוא, שעליון כי בו יבוא, הקדוש ברוך הוא יבוא באותו זמן, פקוד יפקוד עם קרובו, הוא יגאל אותנו, צורנו הוא, נגילה ונשמחה בו. ליל שימורים קראו נורא עלילה. הוא נקרא, הקדוש ברוך הוא שהוא נורא עלילה, קרא ללילה הזה ליל שימורים. ולמה? כי בו שבר מוטות עגלה. מצרים נקראים עגלה, שכתוב עגלה יפהפייה מצרים, בירמיהו. ורעות צרעץ הוא ישבור וירמוס את האום מדקה ואכלה, את האומה שהיא נמשלה לחזיר, שברגליה ממסה, זה כתוב מדקה ואכלה, אז כתוב את זה בדניאל על אדום, יוסיף שנית בו להיגאלה. אז הוא יוסיף ויגאל את בני ישראל שנית בחג הזה, בחג הפסח. ליל שימורים, שמעו לעם אהבים, לעם האהוב, אשר הציל מיד להבים. גם להבים זה כינוי למצרים. מצרים, את להבים ואת נפתוחים ואת פטרוסים, זה חלק מצאצאי מצרים. תשועי לבת רבים, זה יום תשועה לבת רבים. זה כינוי לירושלים, שנאמר עליה העיר בת ים. בנחת ושלום, בלי פחד שוכבים. אני חושב שהסוגריים שמופיעות בכמה מחזורים פה, ליל שימורים לשומר ישראל, לא נראה קשור לשום דבר. זה כאילו קשור איכשהו לשומר עמו ישראל עד, או פורס סוכת שלום, לא יודע. בכל אופן, עכשיו יש את הביקור. כל הפיוטים שנלמד היום נמצאים במחזורים הרגילים, חוץ מהפיוט הזה, של הזכירה שנות עולמים. הוא נמצא ממש במעט סידורים, יכול להיות שהוא היה נאמר בפועלין בעבר והפסיקו לומר אותו. הזכירה שנות עולמים ימים מקדם. אני אזכור את השנים הקודמים שהיינו בית המקדש, נקרא בית עולמים, בימים הקודמים, ואז היה בנהלים, זה בעצם הפיוט הזה, הוא מדבר על הקרבת קורבן הפסח. יכול להיות שאפשר לצאת בו ידי חובת אמירת קורבן פסח, ומי שלא אמר בצהריים, אז זה על הקרבת הקורבן פסח. בנהלים יפייפית, כמו שכתוב בשיר השירים, נעפו פעמייך בנהלים, זאת אומרת בעלייה לרגל, בת נדיב הקודם. נעפו פעמייך בנהלים בת נדיב. מי זה בת נדיב? זה אברהם אבינו, שנאמר נדיבי עמים נאספו, עם אלוהי אברהם. ותהילים זין, כמובני. גבול גבוה, תחום צעיר אודם, זה מקום גבוה בתחומו של בנימין. הבית המקדש, זאת אומרת, חלקו הקדוש יותר, בקודש קודשים, ומזבח אני חושב גם. לא, מזבח דווקא לא. אבל חוץ מהמזבח, משם והלאה לכל המקומות הקדושים היו של בנימין, שנקרא בנימין צעיר עודן. לא כאן למה זה, אבל כך כתוב, אני חושב, בתהילים ס"ח. דוגמת מלכים, בית אלוהים אדדם. הם היו הולכים ברגל בתהלוכה מפוארת, כמו שהולכים לבית המלכות,
צעדה מלכותית, מה שנקרא. הראות בעזרה בקורבן, כן, פסח זה היה הזמן שגם אלו שלא היו בדרך כלל מגיעים לשבועס ולסוכס, כתוב יראה כל זכורכו, אבל בפסח כולם חייבים לאכול את הפסח, אז כל ישראל באים להקריב את הקורבן פסח בבית המקדש, מי שלא בא חייב קורס. דומת מלכים בית אלוהים מדדם. הראות בעזרה בקורבן פנים לקדם. מגיעים לעזרה ומקדמים את פני הקדוש ברוך הוא בקורבנות, עולות ראייה, בשלמי חגיגה, ובדמי פסחי מזבח הקודש לאדם. פסחים, זה היה הקורבן הכי רב שהיו שם, כל בני ישראל חייבים להביא את זה, אז מאדמים את מזבח הקודש מרוב דם הפסחים. זבח המיוחד לשם בוקר וערב, זה קורבן התמיד, שהוא הזבח שהוא תמיד בא כל בוקר וערב, אז מקריבים אותו, חוק הליכתו כל השנה קרב. יש לו זמן, שכמו שכתוב במשנה בפסוחים, תמיד נשחט בשמונה ומחצה וקורב בתשע ומחצה. אבל בערב פסח, טעון הקדמה, ערב פסחים להתקרב. בערב פסח צריך להקדים את הקרבת התומיד, כמו שכתוב, בערב פסוחים נשחט בשבע ומחצה וקרב בשמונה ומחצה. או אם זה בשבס, אם ערב פסח חל ביום שישי, אז עוד יותר מוקדם, ב6:30. ירושלים הבנויה, צדק ילין בה בקרב. זה בגלל התמיד. למה היו תמיד היו ישנים? צדק ילין בכוונה שכל מי שהיה לן בירושלים היה צדיק בלי חטא. למה? כי הקורבן תמיד של שחר מכפר על הלילה, ושל בן ארבעים מכפר על עבירות היום. ככה כשבן אדם היה הולך לישון, הוא כבר מכופר מתומיד של בן ארבעים. כי אין אחרי היתר והמקדש חרב, מכיוון שנחרב בית המקדש, אז אין אחרי היתר, כתוב במשנה ומגילה, בקדושת שילה יש אחרי היתר, קדושת ירושלים אין אחרי היתר, אי אפשר להקריב. אחרי שנחרב שילה היה אפשר להקריב קורבן פסח בבמה גדולה, אני חושב, כמו שכתוב במשנה שלפני זה, אין בין במה גדולה לבמה קטנה, אלא פסחים, והכוונה כל כיוצא בהם. בקיצור, אז אין אחרי היתר והמקדש חרב, כיוון שעכשיו בית המקדש חרב ואין אפשרות להקריב את קורבן הפסח, אז מה עושים? לעבוד בפה נחשפתי לריח ערב. אז העבודה נשלמה פרים שפתנו, נקריב את קורבן הפסח על ידי לימוד הלכות הפסח, על ידי אמירתו. אז כמו שאמרנו מקודם, שמכאן רואים שאמירת הפיוט הזה, היא מוציאה אותנו לידי חובת הקרבת קורבן פסח. אני חושב שאין עוד הרבה פירוט של הקרבת הקורבן פסח בתוך ההגדה. לכן מי שלא אומר בערב פסח, אז יחסר לו הדבר הזה. מדבר נווה, כן, אז זה לריח ערב, זה יערב לקדוש ברוך הוא לריח ניחוח, כאילו הקרבנו את קורבן פסח. מדבר נווה משוש כל הארץ ואילוסיה. בית המקדש הוא עכשיו שומם כמדבר, ציון מדבר הייתה, ירושלים שממה. וזה היה בעבר משוש כל הארץ ואילוסיה, אילוסיה מלשון מתעלסים, שאז היו שמחים עם הקדוש ברוך הוא בבית המקדש. נשחט בה פסח בשילוש אוכלוסיה. פסח נשחט ב3 כיתות. זאת אומרת, מחלקים את כל האנשים שמגיעים להקריב את הפסח, מחלקים אותם ל3 קבוצות. ככה המצווה שנאמר, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל. קהל עדה בישראל. אז לכן צריך שילוש אוכלוסיה, סודרת הניית הלל לביאה בקילוסיה, תוך כדי שמקריבים את קורבן פסח, הלוויים עומדים ואומרים שירה. אומרים ההלל, קוראים את ההלל, אם גמרו את ההלל שנו, ואם שנו שילשו, פי שלא שילשו מימיהם. פרחי אהרון עומדים בשורות פילוסיה. הכהנים עומדים שורות, פרחי אהרון הכוונה לצעירי הכהנים, שעומדים שורות, ובידיהם בזיחי כסף, בזיחי זהב, שורה שכולה כסף, שורה שכולה זהב, ו... ואז שוחט ישראל קיבל הכהן, ואז הם מעבירים את הדם מאחד השני במהירות, עד שזה מגיע מאחד השני, עד שזה מגיע ליסוד. אז הנה הגענו לצידי היסוד, זרוק דמי מקולסיה. הפסח מכונה מקולס מכיוון
ש, אה, שצולים אותו גדי מקולס, זה אני חושב לשון המשנה, שבביצה שעושים גדי מקולס בהרבה פסחים, לפי שיטת רבן גמליאל. אז צידי היסוד, שם זורקים, כן? כמו שכתוב במשנה באיזה מקום, שהפסח זורק, מתנה אחת כנגד היסוד. כתר אמורים, המזבח מילוסיה, זה מה שכתוב במשנה בפסוחים, ששמים אותו במגיס ומקטירים אותו על גבי המזבח. טוב, לא משנה. מזבח מילוסיה. מה זה מילוסיה? זה כלי שרת, כי בפרור, שמואל א' ב' י' ד', תרגם יונתן במליסה. רעים למנוייו בלילה נאכל צליל, סליחה. זאת אומרת, אה, הפסח נאכל לבני חבורה, זה רעים, שהם חברים, כולם חברים, מנויים על הפסח, נאכלים אותו בלילה צליל. 60 מצוות טעון וריבוע חכליל. הפסח יש בו 60 מצוות. יש כמה הסברים מה זה ה-60 מצוות של הפסח, ולא ניכנס לזה. עיין בספר. יש, יש, יש אומרים שזה 60 מצוות בפסח, ויש אומרים 60 מצוות במקומות אחרים. וריבוע חכליל, מה זה ריבוע חכליל? 4 כוסות של יין. יין נקרא חכליל, שנאמר חכלילי עיניים מיין. טוב וחליל יישאו יהודה וגליל. יהי רצון שכל בני ארץ ישראל, גם מיהודה וגם מהגליל, יקחו כלי מגינה וירימו כולם בשיר לגאולה. מקים דבר עבדו ועצתו בעליל. הקדוש ברוך הוא מקים את דבר עבדו ואת עצתו בצורה גלויה, כמו שנקרא, שנראה בעליל, הערך נראה בעליל במסכת ראש השונה. אומר לירושלים תושב, זאת אומרת, להשיב את ירושלים, לבנות אותה, בחורבותיה אטליל, כל מה שנחרב אני אגביה בחזרה, ברביון, בהרבה יופי, ציון חק תכליל. הרבה יופי יהיה לציון, בחק של ציון, תחתיר, לשון כתר זה נקרא כליל. חילה וארמנותיה, את חומותיה וארמנותיה בסוכת שלום תתליל, תעשה צל. סוכה נקראת מטללתא. אז תחפות זבחי צדק, אז כשנגיע לירושלים, אז תקבל חזרה את קורבנותינו, עולה וחליל. ברוך אתה השם, הורס סוכת שלום, עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. עד כאן המערוביס. עכשיו אנחנו נתחיל את היוצר. היוצר הוא בנוי על שיר השירים, וביחד עם האופן והזולס והגאולה, הם עוברים לכל השיר השירים. עוברים בעצם על כל השיר השירים. כמו שאנחנו רואים, יש בכל בית 4 חרוזים, שעל אור יש המאושרים, שימור זה מוכשרים, העודד מצדד כשרים, שיר השירים. כל בית, החרוז האחרון שלו הוא התחלת של פסוק משיר השירים. ככה זה פה עד צנע רנה, עד צנע אורנה. משם והלאה יש סדר אחר, בואו נגיד אותו אולי שם. הכל זה בחרוזים, וזה בעצם פירוש על הפסוק. בעצם כל פסוק בשיר השירים, הפייטן מסביר את תוכנו בצורה חרוזית, ומביא את המילים הראשונות של הפסוק. בהמשך זה יהיה בצורה קצת שונה, כמו שאמרנו, מצנע אורנה והלאה. אור ישע, הקדוש ברוך הוא מאיר לנו ומושיע אותנו, ובגלל זה אנחנו מאושרים ושמחים. שמור זה, אנחנו רואים לזה בגלל שאנחנו שומרים את היום הזה, את חג הפסח, מוכשרים. אנחנו, בגלל זה אנחנו מוכשרים לקבל
את השמחה הזאת, ואת הישע של הקדוש ברוך הוא. העודנו בידידיו כשרים, אני אשיר לו שיר הודאה, כמו ששרו בזמנם, שיר השירים, כמו שישראל שרו את שירת הים. זה לא מחייב שכל דבר יהיה ממש תואם למה שכתוב בפסוק. פה שיר השירים שמכוון פה, לפי הפירוש שאנחנו מסתכלים בו, של שפתי רעננות, זה אומר ששיר השירים הכוונה על שירת הים. איילת, זה התורה, אהובה, עיווי תשוקות, אהובה ונחשקת. לכלוך איוף שוקקות, זה רטיבות ולכלוך שמרבים את נפשו של הצמא, שמשתוקק לשתות מים. השמה היא סיבה, או יש אומרים, גורסים סבבה,